ואין את השלט כזה גדול? איך? אין כזה שלט גדול של כל הבית? יש לי, אבל לא חיברתי אותו. אה. הנה, זה. אני לא רוצה. מה, הוא מסובך מדי? סתם, חבל הכסף וחבל הכסף. אבל אני כבר קנית אותו. לא משנה, אני פה. אה. הבאת אותו מחול, אז חסרתי הרבה כסף. אה. פה רוצים עליו 10,000 שקל, בחול הוא עולה 1,370 שקל. זה גם אבי, מה? מה העומק של הבריכה? איך? מה העומק של הבריכה? 아, שאני עושה את הסרט, אני שולח עם איזה מוזיקה, לא, לא עם הדיבורים. לא, אני כל הסרט ככה, אני שולח. מה זה שם? כל זה כיסה למוטב, אבל אין כיסה, אתה יכול לצלם להם את הארון חשמל, שזה בית חכם, תגיד להם. אתה צלם את הארון, שזה בלעד ככה. זה המחשב שם? זה מחשב למצלמות, כאילו יש, אם יש הפסקת חשמל, המצלמות ממשיכות לצלם. הוא גם רושם שם מה קורה, כן? כן, אבל זה רושם, זה UPS. נותן לו עוד כמו סוללת גיבוי, אם יש הפסקת חשמל, בית עם פוטנציאל, אני רואה. אפשר לעלות, כן? אתה עבד עם מיכאל, מה? לא, מיכאל אני מכיר. אני עבדתי ברימקס לפני שנת השעה. הוא באדם רציני, מיכאל? תלוי איזה מיכאל, יש שם שניים. אני גם. אישה לשאול אותם איזה מיכאל זה היה? כן, תשאל אותם. אני... לא, אני לא עובד אותם. אתי? איזה מיכאל זה היה? מה שהביא את הקליינטים ובסוף קנו משהו אחר. מיכה. מיכה מריחאוס? הם חדשים מריחאוס הזה. מיכה זה הבוס שם.
זה התייקרה יפה. אני אשלח לו את הכל ו... יש מישהו שכבר בקשר איתו? כן, לזה שהיה לקיסריה. אבל יש לו הורים שגרים כאן, בנתניה. כן, אז הוא שאל גם על נתניה. אבל באים לגור פה או שבא אצל גור? באים, כן, באים כעיקרון לזה. בקיץ, לחודש, חודשיים. פשוט מכניסים את הכסף, אתה מבין? שיהיה להם בית פה. תסביר לו שיש שמה את היחידה מוזכרת. כן, זה טוב. זה ממש טוב, מישהו רוצה לקחת משכנתה ומשה... אין לו לא שמשכנתה, אתה מוזכרת? יש ויש, כן. העסקה שהיה לי ל-4 מיליון זה עם משכנתה הוא לקח. חצי הוא ככה שלם במזומן, חצי קיבל משכנתה. תשמע, אנשים שיודעים לספור את הכסף, אם נותנים פה משכנתה של 2%, זה ממש משתלם להם. גם ברור שזה 7%, אפילו 10. לעשות את זה לפני שמישהו מתקשר עליי. איך? לפני שמישהו מתקשר עליי לטלפון. צריך לצלם. מי שמבין אז יודע, זה לא בא איתך לי כאילו חשמל כבר רגיל. יש לי אתר, אני יכול להראות לכם את ה... יש לי אתר ממש... איך אתה מפסס את הנזילה הזאת? ככה. יש לו אור. צריכים את הג'קוזי לפני